שלום, אני עומרי קרן לפידות מהאחים יוגן בתל אביב, ואיתי כאן אלן צ'פלסקי. אלן הוא ותיק מאוד בתחום עיבוד התמונה וגם צלם שכבר נמצא די הרבה שנים בעסק, ואנחנו נדבר קצת על עיבוד תמונה באופן כללי. אלן יסביר לנו כמה דברים על עיבוד תמונה בקפצ'ר 1, וזו ממש ההקדמה לסדרת סרטונים שאנחנו נעשה בהמשך, שבה נתעמק בעיבוד תמונה באופן הרבה יותר פרטני. אז שלום אלן, בוא תספר קצת על עצמך. שלום עמרי, כמו שאמרת, שמי אלן צ'פלסקי, אני צלם פרסום תעשייה ומזון. ספרתי לפני השידור כמה זמן באמת אני פעיל, יוצא 26 שנה כעצמאי צלם, מתעסק עם הנושא של צילום, מצלם בסטודיו ומחוצה לו. בנושא של עיבוד התמונה, או יותר נכון אני אומר עיבוד קבצי הרו, שאני מתעסק בו מאז שעברנו לנושא הדיגיטלי, וזהו, אני גם מלמד צילום וגם מלמד את הנושא של Capture One באופן פרטי. אז עיבוד התמונה באופן כללי זה תחום שממשיך איתנו בערך מראשית הצילום, אפשר לומר שאפילו באמת בימים הראשונים הייתי אומר צלם או צלמת, אבל אז היה רק צלמים בהתחלה. היו גם כמה צלמות. האמת שהיו, אתה יודע מה? ג'וליט מרקר, כן. זה נכון. אז צלם או צלמת שרצו לצלם, קודם כל התמונה הייתה חייבת, היו כמה בחירות שהיה חובה לעשות, נניח באיזה חומר זה יצולם, אם זה ציינוטייפ או אלבומן פרינט או מגוון החומרים, לאט לאט התפתח גם מגוון גדול. ואחר כך לחדר החושך הלכו עם הנגטיב, והיה צריך להחליט מה עושים עם הנגטיב הזה. אני חושב שעד היום יש לנו כלים בתוכנות האלה שקרויות, דודג' וברן נניח, עדיין קרוי על שם תהליכים בחדר חושך. אני חושב, תראה, המושג עיבוד תמונה, אפשר לומר שהיא יותר נוגעת לנושא הדיגיטלי, או לפחות היא נכנסה לשגרת יומנו מאז שנכנסנו לדיגיטל, אבל בהחלט הקטע של עיבוד תמונה היא מאז ראשית הצילום, החל מבחירת העדשה ואיך אני ממסגר. וצריך לומר שכל אחד בנושא הרחב הזה, במושג הרחב הזה שנקרא עיבוד תמונה, מתייחס לזה לפי ראות עיניו. יש כאלו שיגידו עיבוד תמונה זה רק אם אני מצלם אותך כאן ושותל אותך על מאונט אברסט, ויש כאלו שיגידו מספיק שעשית קרופ בנגטיב וכבר עשית עיבוד תמונה. אגב, היום חלק מסוכנויות העיתונות מחזיקות ממש קוד של קוד של כבוד, מה שנקרא, של מה מותר ומה אסור. עכשיו, פעם זה באמת היה ברמת אם אפשר לשים מישהו בסצנה אחרת, אבל זה גם הגיע לרמה של, כשהקבצים התחילו, עלו והתפתחו, וקובצי הרו, היום הם באמת כמויות אדירות של מידע, אפילו לרמה של עד כמה אפשר להוסיף קונטרסט ואיזה מסכות, כל הזמן צריך לעדכן את זה, כי התוכנות מתעדכנות. אנחנו היום אגב מכירים תוכנות שכבר מפעילות אלגוריתמיקה של machine learning, נניח אם יש איזשהו פאטרן של רעפים או של דשא, הן כבר מחדדות את זה לא סתם לפי המידע שיש בקובץ הספציפי, אלא לפי מידע מאוד תמונות אחרות של דשא. וזה באמת שם את כל הנושא הזה בסימן שאלה מאוד מעניין. תראה, אני אוסיף ואומר לגבי העיבוד תמונה שהיה בזמן האנלוגי, בזמן הפילמים, שעשינו הרבה מאוד דברים, אבל לא קראנו לזה עיבוד תמונה, ואף על פי שזה שינה הרבה מאוד ויכול היה לשנות הרבה מאוד את התמונה, זה היה שיקולים יצירתיים ומקצועיים של הצלם, כמו לדוגמה בחירת סרט. Okay. יכולתי לבחור סרט שהוא בעצם שייתק את הצבעים כמה שיותר מדויק, יכולתי לבחור סרט שמחמם, יכולתי לבחור סרט שמשקר בצבעים, כמו okay. סרטי פוג'י למיניהם. מה זה? לא, כן, הוולוויה. וולוויה, נכון. ויש את הקול החום שקיבל אפילו שיר של סיימון וגרפינקל. יפה. מה זה? נכון. קוד הקום. ויש את העניין גם של דברים שהיינו עושים, אתה יודע, אם הייתי רוצה להשיג קונטרסט יותר גדול בסרט כזה או אחר, אז הייתי מצלם באנדר ומפתח במה שקראנו לזה פוש, כאילו לדחוף את הסרט באי אלו אמצעים, והיינו מקבלים תוצאות שבעצם מאוד דומות למה שאנחנו עושים בדיגיטל, רק שכאן זה אולי נחשב כעיבוד תמונה.
אולי אני חושב הדבר הכי משמעותי שקיבלנו עם המעבר לדיגיטלי, זה ה-Command Z, בסופו של דבר. שזה מה שלא היה. באמת אנחנו שומעים הרבה מלקוחות, מצלמות, מצלמים, זה ישר מהמצלמה לא נגעתי. אז חשוב להבין שגם קובץ ישר מהמצלמה לא נגעתי, זה אומר שמישהו נגע. זאת אומרת, המהנדסים של קנון או סוני או פוג'י או ניקון או מי שזה לא יהיה, נוגעים בעיבוד התמונה שיעשה, כי תכף נדבר קצת על מה זה קובץ רו, אבל קובץ רו הוא מידע מאוד גולמי, ואפילו הפריוויו שלו במסך של המצלמה עובר איזשהו עיבוד, וכמו שאתה אומר, אפילו בעידן הפילם, שזה היה הכי ככה יצא מהמצלמה, הבחירות של הסרט עצמו היו בחירות עיבוד תמונה, פחות או יותר. בואו נחזור רגע באמת לאותו מעבדה, אותה מעבדה שחור לבן, אז כמו שאתה אומר, יצא מהמצלמה, לא נגענו, אז או ששכחנו או שאנחנו לא ידענו מראש, שתמונה שיצאה עם פילים מהמצלמה ושלחתי אותה למעבדה, היא עברה טיפול מאוד דומה למה שעושים במינימום בנושא של רו, שזה בחירת הנייר או קונטרסט הנייר בהתאם לקונטרסט של הנגטיב. צילמתי נגטיב, יצא לא קונטרסטי, בחרתי נייר יותר קונטרסטי כדי לחפות את זה. אותו דבר בצבע, איזה נייר להשתמש, דודג' וברן כמו שאמרת. טוב, והיום אנחנו בעולם הדיגיטלי, כשהבסיס שלנו הוא הקובץ הגולמי, או באנגלית קובץ רו, או אם אפשר לקרוא לו בשם שאדובי בחרה לו, ה-DNG, שזה דיגיטל נגטיב. אז בעצם עכשיו עיקר מה שהשתנה זה שיש לנו את הכל עם האפשרות לחזור אחורה, עם האפשרות לתהליך שהוא לא פוגעני בקובץ, ובאמת כל קובץ מכיל הכל. כל לחיצה על המצלמה כשהיא מכוונת לרו, מכיל גם פילם שחור לבן וגם פילם צבעוני, גם ולוויה וגם פורטרה לצורך העניין. הוא מכיל בעצם את כל מה שאני יכול להכיל עליו בהתאם לתוכנה שיש לי. בואו נכנס קצת לתוך ה-Capture One. עכשיו, כן חשוב לומר, אנחנו נעבוד עם Capture One, זה העולם שאלן מגיע ממנו, וזו תוכנה מאוד מרשימה, שהיא לפעמים קצת פחות מוכרת, אבל כמעט כל מה שנראה כאן ב-Capture One, אפשר להגיע לפחות לדברים דומים, גם בתוכנות אחרות. אז גם אם אתן לא משתמשות או משתמשים ב-Capture One עכשיו, או אפילו אם זה לא בתוכנית, עדיין יש הרבה מה ללמוד בהמשך, אז בואי נפעיל את הקלטת המסך ונצלול למחשב. אני עוד רק אוסיף למה שאמרת לגבי ה-Capture One, אז א', באמת יש הרבה מאוד תוכנות. אני מתחילת דרכי מהמצלמה הדיגיטלית הראשונה שלי עשיתי מחקר על מה, על איזה תוכנה אני יכול להוציא את התוצאות המקצועיות הטובות ביותר בזמנו, שזה היה מזמן, היה רק Capture One מהבחינה הזאת, היו עוד כמה תוכנות פחות טובות. אני פשוט גדלתי עם ה-Capture One במשך השנים, מגרסת 3.7 עד היום יש גרסת 20. אבל הייתה קפיצה שם מ-12 ל-20. נכון, זה בעצם גרסה 13, אבל קוראים לזה 20, ובהחלט הרבה מאוד עקרונות שאנחנו נראה פה, הם אותן עקרונות בתוכנות אחרות. אני הרי כרגע פשוט טיפול כדי למצות, אני קורא לזה למצות את הפוטנציאל של הקובץ, כי כשהוא יוצא מהמצלמה כקובץ רו, כמובן שאין לו חדות, אין לו רוויון, יש לו את כל הדברים האלה, אבל פחות. רגע, במקרה הזה גם חשוב לומר שקובץ רו, למרות מה שמקובל, הוא לא תמונה. הוא לא קובץ תמונה, זה קובץ נתונים שכל תוכנה, כולל התוכנה במצלמה, מפרשת באופן מסוים. הפירוש הזה נקרא דמוזאיקה, ההבנה של איפה לשים כל פיקסל ובאיזה צבע בדיוק לצבוע אותו, וזה בגדול מה שנשחק איתו בתוכנה, נשחק באלגוריתמים האלה שיוצרים את הדברים האלה. אז למצות באמת, מה שנקרא, למצות את הקובץ זה אומר לא להסתפק בפריוויו הראשוני שהתוכנה או המצלמה נותנת לנו. יש גם לומר שבעצם כשאני מצלם JPEG במצלמה, אז זה לא ש... זה בעצם המצלמה לוקחת את הקובץ רו, מעבירה אותו דרך המעבד הקטנצ'יק שלה, מוסיפה כל מיני דברים שאני מוסיף פה, אבל בקטן, בחלש... וגם מחסירה. כן, ובחלש... והיתרון בכל הנושא של לעבוד ברו, זה באמת לנצל את כל המידע האדיר שנמצא בקובץ.
אוקיי, אז בואו נתחיל עם איזושהי תמונה לדוגמה. אוקיי, אז קודם כל יש פה את התמונה, אני פשוט, יש לי אופנוע, גילוי נאות, ואני לפעמים יוצא פשוט בשבתות לטייל, ומצלם כל מיני דברים להנעתי. לא, מה שאנחנו רואים פה זה לא איזה צילום אדיר, אבל צילום של נוף. שכרגע אנחנו נראה אותו כמו שהוא, ואני אטפל בו כמה טיפולים, ונראה את ה, מה שנקרא לפני ואחרי. אז רגע, נסביר על, על הדברים האלה שעומדים כאן. אוקיי. Okay. יש לנו ב-Capture One, שדומה לתוכנות אחרות, יש לי את כל הכלים שמתאפשרים לי ב-Capture One, עם סרגל כלים למעלה, שכל תווית שאני לוחץ עליה, מעלה כלים אחרים, לשימוש כמו לדוגמה, נתחיל בזה שיש לי את הפיינדר, כן, את הפיינדר של המק, יש לי אחר כך את הנושא של צבע, צבעוניות, החל מ-white balance ואפשרות לשנות את הצבע הכללי או צבעים מאוד פרטניים בתוך הקובץ, לבחור צבע מסוים ולשנות. יש לי את ה-exposure, שזה מדבר על כל הנושא של חשיפה, קונטרסט, רביון, HDR, High Dynamic Range וכו'. וכך הלאה וכך הלאה, קרופינג, שזה חדות ועוד כל מיני שאנחנו ניכנס אליהם בשלבים יותר מאוחר, אבל זה הצד הזה. חשוב לומר, זה אולי נראה כמו משהו לגמרי overwhelming בשלב הזה, יש פה באמת המון יכולות בתוכנה, אבל דבר ראשון, אנחנו ניכנס אליהם, והדבר השני, מה שנחמד בתוכנה הזאת זה שהיא non-destructive, היא לא נוגעת בקובץ המקור, ואתן מוזמנות ומוזמנים לקחת את התוכנה ולנסות הכל על התמונות, זה לא פוגע בקובץ המקורי. אגב, אפשר להוריד אותה לניסיון, לדעתי לאיזה 30 יום, כן, בהחלט. חינם לגמרי. כן. עוד דבר זה שאמרת שהיא overwhelming, אבל היא מאוד, בסופו של דבר, יש לה היגיון, יש לה תזרים עבודה שהיא מאוד הגיונית ולא צריך להיבהל. אז בואו נראה רגע. יש לי פה כרגע... מה הסימן הזה של הלב שם? הלב זה תווית שיצרתי בשבילי, עם כלים שאני בעצם בדרך העבודה שלי, הם פשוט יושבים שם בסדר הפעולות שלי. שזה נחמד אגב, זה לדעתי, זה אני לא מכיר מלייטרום. אני מגיע מלייטרום, גילוי נאות. ואני לא חושב שיש כזאת אפשרות, אבל אולי אני לא יודע, זה גם אופציה. כן, אני, אפשר בעצם לשנות פה, אפשר לשים את זה בצד ימין, למטה, אפשר לעשות סרגל כלים ייחודית לי. תוכנה מאוד גמישה. מאוד גמישה. פה באמצע יש לי את התמונה בגדול שעליה אני עובד, ובצד ימין יש לי בעצם את כל התמונות ששמתי באותה ספרייה, כדי שאני אוכל לראות, לבחור ולעבוד. יש לי את התווית הזאת שאני יצרתי לעצמי, שבראש הראשונה יש את הנושא של white balance, שבדרך כלל אני משתמש בה אם אני מצלם אנשים או מקצועי. פה בצילום הזה, שזה נוף, הכל סובייקטיבי, אז אני פחות נוגע ב-white balance, אנחנו נראה איך נגיע אליו בהמשך. יש לי את החשיפה, שאני טיפה אגביר חשיפה, אני אגביר קונטרסט כי זה קצת אנמי. אני לא אגע בברייטנס, בסטורציה, אנחנו ברביון, אנחנו נראה הלאה, אני לא אגע בו כרגע. רגע, עכשיו שאלה. כשאתה עושה את זה, אתה מסתמך על איך שהתמונה נראית במסך, או על ההיסטוגרמה? על איך שהתמונה נראית במסך, כמובן שהמסך שלי הוא מחויל באמצעים מקצועיים. יש לפעמים שאני משתמש בהיסטוגרמה כדי לבדוק אם יש לי או אין לי פרטים בקיצוניות, וגם אני משתמש ב-levels שפה יש את ההיסטוגרמה כדי גם כן להזיז כמה דברים. אני עוד שנייה מגיע לשם. זאת אומרת, משתמש בכל הכלים ויזואליים. כן. אני מודה פחות בהיסטוגרמה ככלי עבודה, בהחלט לעתים כן. יש לי פה את ה-HDR, High Dynamic Range, שזה אומר שאם אני עכשיו לוקח את ה-highlight, שזה בעצם הבהירים, אני טיפה אקהה, ומה שקורה זה שאיפה שהשמיים הוא קצת הכניס יותר כהות. יש פה למשל את הקטע הכהה הזה, שאנחנו נסתכל עליו, אני אפתח אותו טיפה על ידי כך שאני משתמש ב-HDR ב-Shadows, אוקיי? אתם רואים? קצת נפתח, אוקיי? ואני כעיקרון, תמיד מכניס טיפה, לוקח את ה-levels לשפיץ של השחור כדי להכניס קונטרסט ובשר לתוך התמונה שבדרך כלל היא חסרה בגלל הטווח הדינמי המאוד רחב של החיישנים. כאן גם צריך לומר שזה גם שאלה של מצלמה, זאת אומרת התוכנה יכולה לעשות דברים מדהימים, אבל ככל שהקובץ שהיא מקבלת הוא בשרני יותר, הוא בעל טווח דינמי ופרטים טובים יותר,
היא יכולה לעשות הרבה הרבה יותר, ומצלמות מודרניות, זה מגיע לדברים מדהימים. מה שאני אעשה כאן, שבאמת יקפיץ את התמונה כמה מונים, זה אני הולך לתווית של הצבע, של הצבעוניות, ואני הולך לבחור את הצבע של השמיים, שהוא יהיה צבע נבחר. אני יכול על ידי כך שאני הופך את שאר התמונה לשחור לבן, חוץ ממה שקבעתי לעצמי כצבע, ואז אני בעצם רואה על מה אני משפיע ומה לא. ככה אתה רואה שזה הצבע שנבחר, זה לא שהתמונה הולכת להיות שחור לבן ושמיים כחולים. בדיוק, בדיוק. פשוט לראות על מה אני הולך להשפיע ומה לא. אני הולך להשפיע על השמיים, אני הולך להגביר לו את הרוויון, אוקיי? וקצת... סטורציה. סטורציה, כן, רוויון זה בעברית, סטורציה, ופה קצת להקות אותו, ואז כשאני מחזיר את התמונה, יש לי פשוט שמיים הרבה יותר כחולים, אני אכנס ואני אעשה קונטרסט פנימי קצת יותר גדול, ובעצם מה שקורה זה שאם אני אסתכל על התמונה הזאת, לעומת, וכאן אני אעשה פעולה שאני אראה אותה במקור, בין זה לבין זה, אז... ההבדל מדהים. ההבדל מדהים. זה באמת סדרה של פעולות קטנות ומתונות מאוד. קטנות ומתונות. לא נגענו פה בשום... כלום. כלום, ממש שמתם לב פחות משלוש דקות. ממש. יש לנו את התמונה. אוקיי, אז אני מקווה שהמפגש הקצרצר הזה והבאים באמת יהיו יותר ארוכים ויותר מעמיקים. עשה קצת חשק להמשיך ולראות מה אפשר לעשות עם התוכנות האלה. לא עשינו כאן שום דבר אגרסיבי, לא הלכנו לעיבודי אינסטגרם כאלה של פילטר כללי על כל התמונה. עשינו את התהליך של לקחת קובץ גולמי ולהפוך אותו לקובץ שמתאים יותר לצרכים שלנו. נכון. וזה למעשה אגב מה שכל תוכנה עושה, גם אינסטגרם בגדול עושה את זה, פשוט היא עובדת מקובץ הרבה יותר חלש, והיא עושה את זה במין פאק. כן. מורחת צבע כזה על כל התמונה, וסלמת. אפשר לומר שמה שעשינו עכשיו על הקובץ הזה, היינו יכולים לעשות גם בפילים כדי לשפר או להביא את התמונה למיצוי פוטנציאל כזה ולהדפסה. לא עשינו שום דבר אחר. אוקיי, ובמפגשים הבאים שלנו אנחנו נדבר על עוד כל מיני נושאים, וכמובן ניכנס יותר לעומק לנושאים ספציפיים, נדבר על המראה לשחור לבן, שזו אמנות שלמה בפני עצמה, על איזון צבעוני וגם על חוסר איזון צבעוני, על איך להוציא תמונה מאיזון ואיך להכניס אותה לאיזון. ועוד, אתם מוזמנות ומוזמנים גם לכתוב לנו מה תרצו לראות, מה יעניין אתכם. אנחנו צילמנו את השיעור הזה ונחכה לתגובות, ואז נצלם את השיעורים האחרים, אולי אפילו נעביר אותם בלייב, נראה אם אלה נהיה מוכן לאור הזרקורים בהקשר הזה. יש המון מה להראות. כן. אגב, אנחנו גם לא נסיים, לא נגיע לסוף, זה למעשה אין סוף. זה הכיף. אלן, תודה רבה שבאת. תודה לך שהזמנת אותי. ואנחנו נמשיך. ותודה לכל הצופות והצופים שלנו. אני עמרי קרן לפידות עם אלן צ'פלסקי, כאן ביוגנד פוטו וידאו בתל אביב. להתראות. תודה.